מה המצב אנשים? אנחנו מתחילים עכשיו את שלב 3. עכשיו כמו שאתם רואים בשלב 3 פה, זה השלב שמתחיל להציג לנו את האויב הכי שנוא, הכי שנוא עליי במשחק. נראה לי גם שנוא על ידי כל מי ששחק בנינג'ה גיידן אי פעם. הציפורים. הציפורים פשוט מנסות להיכנס בך במהירות כמו שאתם רואים פה. ורוב הזמן אני חושב שהמשחק מצפה ממך בכלל להתחמק מהם, כמו שראיתם פה, שאני פשוט אפילו לא טרחתי להתקיף אותם, אני פשוט רצתי קדימה. אבל יש מקרים שבהם אתה מחויב להתמודד מול הציפורים האלה, וזה ממש, למתחילים זה נורא קשה לקנות את הטיימינג שבהם אתה צריך להתקיף את הציפורים האלה, וזה יכול להיות נורא מתסכל למתחילים. בכל מקרה, אני רציתי לדבר קצת על השם של המשחק. אני אומר נינג'ה גיידן, אבל יש הרבה שאומרים נינג'ה גיידן. עכשיו, אני גם הייתי אומר נינג'ה גיידן, עד שיצא הפרק בסדרה Angry Video Game Nerd, ששמה הוא אומר גיידן, הוא גם מסביר למה, בגלל הסרט The Wizard. ומאז שראיתי את הפרק הזה, אני התחלתי להגיד גיידן. ונראה לי שבאמת גיידן זה הביטוי הנכון של השם, בגלל שגיידן זו מילה יפנית שהמשמעות שלה זה מעשייה. וכמובן המילה פה כתובה פה באנגלית ברומג'י, אז צריך לבטות את זה גיידן. אוקיי, אנחנו, הנה הבוס של שלב 3. הקטע איתו זה שהוא מקפץ מצד לצד והוא יורד את הכדורים האלה, ואתה צריך להתקיף אותם. מה שאני עושה זה, אני מתמקם פה בצד שמאל, ואז פשוט מתקיף את הכדורים שהוא יוצר בצד שמאל, ואת הכדורים בצד ימין אני צריך כל פעם לשים לב שהם מופיעים לקפץ ולהתקיף אותם. הנה, אתם רואים, כאן זה הצליח לי, אבל זה לא תמיד מצליח לי פה אותו, ואז ראיתם שאני מת, אני אצטרך לעשות את זה עוד פעם עכשיו. הנה כאן אתם רואים דוגמה לקטע שאני השתמשתי בחרב מוקדם מדי ואז קפצתי לא נכון והנה נכשלתי. אתם רואים, עשיתי טעות קטנה וחטפתי על זה. אבל לא נורא, לפחות השלב הזה לא כזה מסובך. אני מכיר אותו טוב, אז עכשיו אני כבר אעשה אותו בלי טעויות. אתם רואים, יש גם יתרון שיש לך את הסאב-ופנס, לפעמים הם שימושיים. אני לא משתמש בהם כי החרב גם כן עושה את העבודה, אבל לפעמים זה טוב שיש לך את הסאב-ופנס. אוקיי, הנה ניסיון שני של הבוס. כמו שהסברתי קודם, פשוט אני עומד פה בצד ופשוט מתקיף כדי שהוא ייגע בזה, ואז צריך להתרכז בכדורים שמגיעים מצד ימין. בדרך כלל אני מצליח להשיג את התזמון הטוב כדי להרוס את הכדורים בצד ימין בלי להיפגע, אבל לצערי כאן בסרטון זה לא ממש הלך לי, אז הלוואי שהייתי יכול לראות לכם גיימפלי מוצלח שלי יותר, אבל תצטרכו להסתדר עם זה. והרגנו אותו.
וואי וואי, עכשיו הסצנות באמת הגיעו לרמה של מטל גיר סוליד. טוב, אני חושב שזה מספיק לפרק הזה, אז אני אראה אתכם בפרק הבא. ביי ביי.